אז היום הולכת לקרוא לתחרות הכי גדולה באירופה של IFBB. הולכים להגיע לפה אנשים שמתחרים באולימפיה שנה אחרי שנה, דמויות מטורפות, אנשים ששוקלים 140-150 קילו ל4% שומן. הספורטאים שלי היום מתחרים גם בחובבני וגם במקצוענים. אני הולך להראות לכם איך כל זה נראה מאחורי העדשה. חברים שלי, זה הולך להיות ולוג של 1 למיליון. אל תמצמצו, תסתכלו על המסך בפעימה אחת, כי כל זה הולך לבוא אליכם ישירות לפרצוף. וואו, איזה יופי. שמע. וואי, איזה יופי. שמע, איתה, כולנו פה מצדיעים לך, אחי. וואי, אתה תהיה מאסטר, איתה. פאק, איזה עומק. איזה עומק, אחי. חשמל. וואו, תראה, איזה יופי. נכנס פה... וואו, לא לזוז. כן. די. טוב. אני אראה לך תמונה שאני לקחתי אלופים בארץ, והוא אחי היה בן איזה כמה, הייתה 3. כן, כזה קטן אחי, והוא עומד לידי כזה ככה מחזיק את הגביע, כי זה משהו דפוק. תשמע, זה פסיכי לגמרי, כי זה סגירת מעגל, אתה יודע מה זה סגירת מעגל? ב-2023 אחי, הייתי פה לבד, התחרתי בתחרות מקצוענים הראשונה. אחי, עכשיו אתה קולט שאני כאילו מוציא מתחרה לתחרות מקצוענים הראשונה שלו, שזה, אחי, זה פסיכי. לך פה את אייטם, נראה $1,000,000. אחיין שלי, אחי הקטן, שהיה מגיע לתחרות שלי, פתאום הוא מתחרה. אחי, בוא פשוט נעשה את הכי טוב שלנו. נהיה בני זונות קשוחים. נחווה כל שנייה, הולך להיות מעניין. בוא, זה הולך להיות אחד הוולוגים היותר הארדקודים שהיה לנו עד עכשיו, בילי. טוב, וואו, איזה יופי. מיכאל, כל הכבוד. חזק את הרגליים. טעים. בשביל להיכנס ללימיט של הקלאס A שהוא רוצה להתחרות, הוא היה צריך לרדת 12 קילו. רק בשבוע האחרון, כמה? 6 קילו רק בשבוע האחרון. עכשיו יש לו עוד 1.5 קילו ירד בשביל השקילה שלו. הוא מסיים פה, הולך לסאונה, מגזר של חייו. וואו, איזה שייק, איזה קונדישן. בטן? טעים, אחי. איזה יופי. כל הכבוד, אחי. כל הכבוד לך. תהיל, אחי. כל הכבוד. כל הכבוד. Finally. How are you? How are you, my friend? I'm very good. And you? You're looking good, man. נוי, זה מה שאמרתי לך שהתחרנו במלטה. אני בו התחרנו במלטה בגיל 16. אז חלק מהמתחרים שלנו נרשמו. נוי בראל נרשם היום בערב, כי המקצוענים מקבלים את הכבוד ואת מה שמגיע להם בסצנה שונה. נעשה עכשיו אימון גב. רוב המתחרים שמתחרים לפני החובבנים רשומים, נצבעים. עכשיו מה שנשאר לעשות זה רק לתת בראש באימון הזה ולהרגיש את הטסט באוויר של חדר כושר. בואו תראו איך נראה. אחי, חדר צריך לפגר. תראה מה הולך פה, רק תזיז את המצלמה, תראה כמה גבים אתה רואה. האימון הזה זה לא קשר. אנחנו פה רק כדי להזרים את הדם. התחלנו לאכול קצת, להזיז פחמימות. אנחנו לא רוצים שהם יעמדו, אנחנו רוצים להזיז את הכל, להכניס את זה, כל המאגרי גליקוגן, להזכיר לגוף שבאמת פעיל עדיין, למרות שאנחנו לא אוכלים באותו צורה, וזהו. הייתי דמה לקשת, זה השדרה. כן, חד משמעית, כן, ברגע שאתה מגיע לקשת אתה גם פוגע בשריר, ואז הוא עופר אינפלמציה, שזה בעצם לפגוע בשריר, הוא שומר יותר נוזלים, וזה לא מה שאנחנו רוצים, זה בדיוק ההפך. כן, יותר חזרות, פחות כשל. אני לא יודע אם אני כל כך עושה חזרות גבוהות כמו בדרך כלל, אני כן מוסיף איזה 2-3, אבל עדיין, לעומת 8-10 זה לא זה, אבל פשוט לא להגיע לקשת. כי גם המטרה בסוף של דבר, גם אם אנחנו באימון של פאמפ, שזה בעצם זרימת דם בפאמפ, אתה עדיין רוצה להרים כבד, כי אתה מזכיר לגוף שלך שהמשקל שהוא נוגע בו זה משקל שהוא אמור להכיר. נשאר כמה שיותר גדול, זה הדרך. אנחנו פה ביום ההרשמה של המקצוענים, הם עכשיו עוברים אחד בעצם, סוג שרשרת של חיול כזאת, נותנים להם מספרים, נותנים להם מקומות, כל אחד עובר את התמונות שהוא צריך לעבור, וחותמים על מסמך של רומניה כאילו, שזה כאילו כל החתימות שכל המפתחים גם שהתחרו. בנוסף זה משהו שדי מפתיע, 2 ישראלים שהם פרו מתחרים באותה תחרות. לא נראה לי שקרה דבר כזה. הבאדם 4 קילו, 4% שומן על איזה 140 קילו של שריר, אחי. אתה מבין כמה הוא עבד בחיים שלו בשביל להגיע לשיט הזה? חברים שלנו, נגמר ההרשמה. איזה רמה, איזה טירוף, הנה על העולם, אחי, אני ברגושים. איזה פאקינג מטורף, איזה הרגשה זה. אנשים כאלה. אני חלק, זה שלי, אני יודע מי אני. יום ראשון, מלחמת עולם, אחי. כן. תן את הפייט של חייך. כן. עם 2 חרבות על הגב, אחי, אתה נכנס לבמה. חד משמעית, כולם מדממים, כולם. כולם מדממים ביום ראשון. אתם לא מבינים אפילו בעין כמה זה פי 1000 יותר מטורף ויותר... כאילו אפשר להסביר במציאות איך זה נראה, אחי, זה שיט, אחי, אבל... אני חושב שהמודעות בארץ כל כך כאילו, הם לא מודעים למה צריך לעבור בשביל לקבל טופ 3 פה אפילו. הזיה. הפוך לגמרי. לא, גם כשאתה רואה את זה בעיניים, אחי. טוב.
אז ככה, היום בתחרות מתחילה. הולך להיות היום משהו פסיכי לגמרי, ואני הולך להראות לכם את זה, איך זה הולך להיות מאחורי הקלעים. טבע, תחרות, קטגוריות, נוער, נוביס, מה זה טרו נוביס, מה זה נוביס, מה זה כל הדברים האלה בכלל, ואיך נראה באמת ההבדל בין חובבנים למקצוענים. חברים שלנו, הולך להיות היום סופר מטורף. בואו נצא לזה. אנחנו מאחורי הקלעים, תראה איזה טירוף של מאחורי הקלעים, אחי. תסתכל מה הולך. בואו נלך נראה בצבע מה הולך שם. איך אתה? תכף זה נכנס? Competitors? Yeah. Dress up. No, me. These and my friend. Go out, please. Okay. Just competitors, please. זרקו אותנו, הנה. אז בגדול, עכשיו כולם נצבעים, ברגע שהם מסיימים להצבע, מעמידים אותם בשורה, בצד שמאל, אתה רואה פה את השורות האדומות האלה? ואז מתחילים להוציא אותם לבמה, כאילו. תסתכל, אחי. לפני שחיטה, אחי, הנה. ממש ככה. פה בעצם כל המתחרים יכולים לראות את הקטגוריות שלהם, כמה מתחרים יש בסך הכל, אתה רואה, זה כל הלוח הזה והלוח מאחורה. כן, תראה טיפה יותר גדול, כן, וואו, כן. שאין אחורה. טוב, אתה מלא, אתה נראה וואו. זה פריסה, תעשה עכשיו בק. וואו, טוב. איזה אחור גדול. זהו. עד שהמתחרים מתכוננים ומגיעים למאחורי הקלעים, אני אראה לכם איך נראית תחרות אמיתית של פיתוח גוף. תסתכל את האשכרה אחי, את המכונות שמביאים לפה, להתפמפם. בואו אחריי, תראו איך זה נראה. אחי, דוכנים, ספות. זה המקום של הקואוצ'ינג כאילו. אז כאילו, אנחנו לא עם כולם. לא כיף להיות עם כולם. הנה אנדרי, אגב הוא מתחרה ביום ראשון, במקצוענים, כן. למה יש מאבטחים ליד השירותים, אחי? זה תחרות עולת ידיים. כן, בוא. חלש אבל, תהיה חלש. 2, אחי, היית משפיל אותי. לא, אחי, זה מטורף. אתה הרבה יותר חזק. הם ברמת העיקרון בכל קטגוריה וכל מקצה מסבירים מה השופטים בעצם מחפשים. לפני שמתחיל המקצה, כאילו, זה מדהים, אחי. וואלה, מרביץ הילד. יאיר הפתיע מאוד, עם כמה שהוא קטן בגיל והכל, הוא אשכרה הציג לעצמו יפה על הבמה, היה עם קריזמה, אנשים אכלו לו כפיים, אהבו אותו. מדהים. קטגוריה הבאה, נוביס. אייתם עכשיו עולה, אייתם סעדי, בוא נראה קלאס A. ארקן יקבל מדליה, יאיר יקבל מדליה. אחי, כולם חוזרים מדליות היום. כולם חוזרים מדליות. אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל אני כבר, לפי מה שראיתי פה, הולך לקבל מדליה, אז פנק לך עם איזה המבורגר. תן את הביס. סמש את! יפה מאוד, חביבי. יפה מאוד. כמה זמן אכלת המבורגר, הוא לא יכול לדבר. הנה, חיינו, בראדר. סמש את. תן בביס. בום! בתיאבון חביבי, מגיע לך. עבדת קשה מאוד בשביל זה. אני חושב שזה הרגע שלך, אחי. עוד הוא הגיע גיל 18, אבל ליד גדול לפניו. עכשיו, בואו נראה אם ארקן גם דורג. Gentlemen, 108, ארקן. שמה שלי אתה, אחי, אין, שיחקת אותה בענק. מה זה נעשית תמונה? ענקית, אחי, ענקית. אתה קולט שהדבר המטורף הזה הגיע עם אישה בחודש, אתה לא להגיד בזה שעשו. אישה בחודש חמישי, עסק שטס לשמיים. הבן אדם עושה עוד 1,000 דברים ביחד, אבל על חלום לא מוותר. ומה אמרת לנו בדירה? משעמם בלי שיהיה מטרה. אז אני חושב, אחי, שהגיעה המטרה והגיע הרגע שלך ועכשיו הזמן שלך, אחי, ללכת, לאכול, ליהנות, להסתובב כמה שיותר. תכף אני רוצה לעשות לך תמונה. בוא נראה מה אייתם לקח. כל המתחרים לקחו מדליה, זה פשוט מטורף. אפילו אייתם שהגיע אליי לפני שנה, היה בן 42 וחלם לעמוד על במה, הוא בחיים לא התחרה הבן אדם הזה. הביא אשכרה מדליה, מקום שלישי, זה פשוט זכות עצומה לרבות ספורטאים כאלה.
חברים, איזה יום פסיכי היה לנו היום. וכל זה, אפילו לא קמצוץ קטן מהתחרות מקצוענים שהולכת להיות מחר. אתם הולכים לראות את השמות הכי גדולים שיש. ובשביל שנוכל להגיע מוכנים כמו שצריך מחר, נוי יצטרך לעבור צביעה מושלמת, ואני הולך לבדוק שזה הולך לקרות כמו שצריך. לא, בן זונה, אחי. הם צובעים מפחיד, אחי. כל אחד פה דופק שכבה אחת. לא נורמלי, אחי. תראה לי גז? הכל חלק. 10 מ-10, אחי. אחד הדברים החשובים ביותר זה לצלם את הספורטאי, בשביל שאני באופן אישי כמאמן רואה איך הוא מתקדם משעה לשעה, ואז אני יודע בדיוק מה אני עושה בהכנה, שהוא עשה טוב או לא עשה טוב, ואז לפי זה אני גם בדרך לבנות את היום למחרת. פיק וויק זה דבר שהוא נעשה בצורה אינדיבידואלית לגמרי. כל המטרה בעצם בפיתוח גוף זה להבין מה נכון לגוף כרגע, כי יכול להיות שבעוד חצי שנה או בעוד שנה זה כבר לא יהיה רלוונטי, ועל פי זה באמת מאמן אמיתי יכול להבין איך לפגוע ביום הנכון, ברגע הנכון, ושהמתחרה עליו ממש יהיה בצורה הכי מושלמת שרק אפשר לעשות. אני אגיד לך את האמת, היום זה היום נראה לי הכי גדול שהיה לי בקריירה שלי כמאמן, כי היום זה יום שנהפכת למקצוען כאילו בנפש שלך, דמים אני אומר, באיך שאתה בא להתחרות, באיך לא רק בכרטיס, אחי, שזה מטורף בעיניי, וגם אחי, אתה מתחרה בתחרות מקצוענים הכי חזקה בליין הכי גדול. שיהיה כנראה, שהיה כל השנה מבחינת תחרות שהיא לא אולימפיה. כאילו אפילו הארנון לא היה כזה קשה לפי דעתי. נכון, יש לך פה איזה 10 דמויות שכל אחד, מה זה כל אחד? כולם היו באולימפיה. כן. כולם. כללי כאילו, דיברנו על זה בבוקר אילי, ואמרתי לי נוי כאילו, איך הרגשות שלך מבחינת מה שיהיה? תמיד, כי בסופו של דבר אחי, אתה מתחרה שאני חבר'ה שהם פסיכיים, תחרות מקצוענים ראשונה, פה דביט ראשונה שלך. והוא אמר לי, תשמע, אני מרגיש שאני חלק. כן, אני יודע שזה המקום שלי, כאילו מההתחלה גם אמרתי, הוא הקפיץ את זה בבלוג. כרטיס פה זה היה רק ההתחלה. אני אף פעם לא תכננתי לקבל את הכרטיס פה ולשבת בבית עם זה ולהגיד, להסתכל על זה באתי לטיול. עשיתי. זה היה תמיד היה ההתחלה. יש לי עוד 9 קילו לשים משקל במה. מי שמפתח גוף יודע שזה מלא. שם כולם מגיעים על הקסקס. כולם שמגיעים על הקסקס, אני כאילו בא עם עוד 10 קילו לשים על המגבלה שלי. והשאלה שלי היא כזאת, הגעתי אליך לפני שנתיים. ממש לפני שנתיים וחודש. חובבן. התחרות היחידה שהייתה לי, הייתה לפני 3 שנים לפני שהגעתי אליך, פה בארץ. כאילו לקחתי את החובבנים פה בארץ ויצאתי להפסקה של 3 שנים בגלל דברים כאלו ואחרים. ובאמת בשנתיים האלו שאנחנו ביחד, זה תחרות שלישית שלנו. זה הכנה שלישית שלנו, תחרות שלישית שלנו. כל תחרות שנגענו בה, עלינו וניצחנו. וזה היה התחרות ראשונה באמסטרדם, ניצחתי את הקלאס שלי, נפלתי באוברול. ואז בודפסט ניצחתי את הקלאס, עליתי לאוברול, לקחתי את האוברול, ואנחנו עכשיו בפרו דיבייט, כאילו זה רץ בתוך שנתיים, הצגנו ביחד. שמעת אנשים נוסעים ב-15 שנים אחרי. בחיים שלמים. בחיים שלמים, יש אנשים כן. בדרך כלל שלא רוצה 15 שנים לא צריך לעשות את זה בחיים. זה רק מראה כאילו שמין מוצא את מינו, ולא כל מאמן מתאים למתאמן, וכאילו אנחנו מצאנו את הכימיה שלנו ביחד, את היכולת שלנו לעשות איזשהו שיח עם ההבנה שלי ועם ההבנה שלך לפיתוח גוף, לחבר את זה ביחד, וכאילו זה מה שצריכנו להשיג בשנתיים. וזה מביא ספורטאי לתחרות מקצוענים קלאסיק פיזיק בשנתיים, אחי. כאילו, אילי, אתה לא קולט מה הטירוף הזה, אחי. אתה לא קולט מה קורה פה. זה לא רק שזה לא קרה בחיים בישראל, דברים שגם לא קורים מחוץ לישראל. זה לא תגיד שעשינו רק היסטוריה פה. כמה אנשים שמתחרים יכולים להגיד שבהכנה השלישית שלהם הם לקחו כרטיס פה, בהכנה הרביעית שלהם כבר עלו בליינאפ כזה. ובוא נראה מה יהיה בליינאפ היום. תן לקוביות לרוץ, כמו שאתה אומר. כן. זה מן פיזיק. זה מן פיזיק וגם זה מן פיזיק. שמישהו אחד יגיד מילה רע על מן פיזיק שיראה את זה ישרמוטו. הוא במונים של קלאסיק ובילניק. סלח מה ככה, לשתוי לידי אחי. מה, אתה יודע, זה כמו לשחק לראות את אליהו הנביא בעודו בחיים אחי. אתה מבין, זה לראות את גדולי הדור. גדולי הדור. לראות את גדולי הדור. זה רש לקיש. חבר'ה, זה רגע היסטרי, זה פאקינג רגע היסטרי. אני מכין ספורטאי שמתחרה בתחרות מקצוענים, כאילו. תראה את הפאקינג אולם פה. אני לא יודע מה, אבל לדעתי המחיר אצלי הולך לקפוץ לכפול 2 אחרי התחרות הזאת. שלום, אני אוהב כסף. נוי מתחיל את המקצה שלו, ואני ממש מתרגש בשבילו. בוא נראה מה יהיה כאן. מה אתה חושב באמת לגבי היום, נוי?
מה הרגשות לגבי היום? אני אוהב את התחום הזה בצורה כל כך טהורה. אני יודע שזה המקום שלי. אני יודע שאני אמור להיות פה. אני יודע מה חסר לי, אני לא... דיברתי על זה גם קודם, כמו שהוא אמר בבוקר. יש לי הרבה מודעות עצמית, בלי מודעות עצמית לא תצליח בתחום הזה. אני יודע מה חסר לי, אני יודע מה היתרונות שלי. היתרונות שלי הם יתרונות שהם מאוד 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 חזקים. אני מאוד קלאסי, הסימטריה שלי, הקווים שלי, זה דברים שאף אחד לא יכול לקחת ממני. ברגע שאני אוסיף על זה את השריר שאני צריך, זה כבר יהיה בלתי ניתן לעצירה, ועכשיו אנחנו רוצים פשוט לראות איפה אני עומד לאדם. אני אומר, העולם קורא אותך. העולם ימדוד כמה אתה באמת רוצה את זה, יפיל אותך כל כך הרבה פעמים, ומי כמוך יודע כמה סבלתי בכל ההכנות שלי, כמה פעמים נפלתי ואיזה דברים עברתי בחיים האישיים שלי, ובכל זאת החלטתי שאני עושה משהו, אין סטייה, אני הולך על זה. וברגע שהעולם רואה שאתה מוכן להקריב כל כך הרבה מעצמך, הוא ייתן לך גם את מה שמגיע לך בסוף של דבר, ולא הרבה אנשים באמת מוכנים לעשות את זה. שמע, הוא מאוד התרגש, חד משמעית אפשר לראות את זה. איך הרמה? חולנית. מי שלא נמצא פה לא יכול להבין אפילו מה זה. אבל חד משמעית יש לו את זה, הוא צריך להוסיף עוד גודל, להשתפר, מטורפים אבל. זה החלק של הקריאות. הסדר של הקריאות זה הדבר הכי חשוב בתחרות. אם קראו לך בשורה הראשונה שעולה מה שנקרא בפריסקול, זה אומר שאתה בטופ 6. אם בקריאה השנייה, עד טופ 13, וכן הלאה. 6, כמה זה? 2, 4, 6, 7. אוקיי, 137 ו-146, חד משמעית יהיו טופ 2. תראה איזה בולטים הם. שמע, חוסם מהזה מטורף. הוא גם חתיך החוסם מהזה. לנוי קראו ראשון בקריאה השנייה, שזה מקום סופר מכובד בליינאפ כזה מטורף. ומה שהכי מצחיק חברים, שגם אני בדיוק ב-2023 התחרתי בתחרות הזאתי, על הבמה הזאתי, עם ליינאפ אחר, אבל עדיין, זו תחרות מקצוענים, ודורגתי בדיוק במקום 13 בקריאה השנייה. ככל הנראה זה גורל שלי ושל נוי, וזה מה שמראה לנו שיש עוד המון לעבור. בין אם זה אנשים, בין אם זה ספורטאים, ובין אם זה בכללים, כאנשים שרוצים להשתפר ולהתייעל תמיד. ואנחנו הולכים לתת בראש ולהוריד את הרמה לעונה הבאה. אתם תראו את נוי, ללמוד כמה קילו עליו, ואני מוכן לחתום על זה כבר שזה יהיה טופ 3. יש ביס? אתה מוכן לזה? תרביץ ביס. מקום שני, הייתי קצת יותר שמח. ציפית להיכנס קריאה שנייה? כן. אחי, זה הישג לא פחות מאחוז שרמוטה. כל הענף הראשון היה מהאולימפיה, כולם כאילו ביוצאים מן הכלל. הקטע שהוא לא מסתפק בזה. כי מבחינתו הוא יודע מה יש לו והוא רוצה יותר. הוא שואף להגיע הכי גבוה שיש, אבל עדיין, אחי, אתה יודע, זה תחת טפיחה על השכם הזה שעלית עם אנשים של אולימפיה והגעתי ונכנסת בקריאה השנייה. מה, אני ריאליסט. מן הסתם שרציתי להפתיע את עצמי ולהיכנס קריאה ראשונה, לפחות, אתה יודע, להיות באזור הזה. אבל בסדר, אחי. זה מה שחשבתי שיקרה, וזה מה שקרה. איך התחושה? טובה ולא טובה, אתה יודע, אני אענה בשבילו. טובה כי כאילו, וואלה אחי, אתה מגשים את עצמך וזה פה דביט מפגר. לא טובה כי אתה מת להיות ראשון, כי אתה רגיל להיות ראשון, אחי. כי אתה רגיל להיות ברצף של ניצחונות כל החיים. לא, אני בסדר, אני מוכן לעבוד שוב. אני תמיד אומר לעצמי כל דבר שאני עושה בחיים שלי, אני מוכן למקרה הכי גרוע שלו. זה לא worst case scenario וזה לא best case scenario. זה בדיוק כמו שחשבתי שיקרה בתוך הראש שלי מבחינה ריאליסטית. מפה נשאר לעבוד רק, זהו. אז חברים, רומניה 2025, באמת אמרתי לילי לפני הסרטון הזה, למה הם אשכרה צריכים לקבל תוכן כזה פרימיום בחינם? כל מה שראיתם פה זה היה האמת לאמיתה. איך נראה תחרות, מה המתחרים באמת עוברים בשביל להגיע לרמות כאלה, ואיך אפשר להצליח להגיע לרומניה פה בלי לקחת חומרים. לא אמיתי? לא, לגמרי אמיתי, הם טבעונים כולם. כולם טבעונים. אז חברים שלנו, מקווה שנהנתם, מקווה שלמדתם מה זה באמת לעבוד קשה ולקבל טיפה פרופורציות בחיים שלכם, איך להפוך באמת להיות IFB פה, איך להפוך להיות להגיע לאולימפיה, תעבדו קשה, קראו את התחת. שקראו את התחת ואל תשכחו לקחת... אח שלי, בום!